פרק בית. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, איש על דגלו ואותות לבית אבותם יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. והחונים קדמה מזרחה, דגל מחנה יהודה לצבאותם, ונשיא לבני יהודה נחשון בן עמי נדב. וצבאו ופקודיהם 74,600, והחונים עליו מטה יששכר ונשיא לבני יששכר נתנאל בן צוער, וצבאו ופקודיו 54,400, מטה זבולון ונשיא לבני זבולון אליאב בן חילון, וצבאו ופקודיו 57,400, כל הפקודים למחנה יהודה 180,600 לצבאותם, ראשונה יסעו. דגל מחנה ראובן תימנה לצבאותם, ונשיא לבני ראובן אליצור בן שדאור, וצבאו ופקודיו 46,500, והחונים עליו מטה שמעון ונשיא לבני שמעון שלומיאל בן צורי שדאי, וצבאו ופקודיהם 59,300, ומטה גד ונשיא לבני גד אליסף בן רעואל, וצבאו ופקודיהם 45,650, כל הפקודים למחנה ראובן 101,450 לצבאותם, ושניים יסעו. ונשא אוהל מועד מחנה הלוויים בתוך המחנות, כאשר יחנו כן יסעו, איש על ידו לדגליהם. דגל מחנה אפרים לצבאותם ימה, ונשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד, וצבאו ופקודיהם 40,500. ועליו מטה מנשה ונשיא לבני מנשה, גמליאל בן פדה צור, וצבאו ופקודיהם 32,200. ומטה בנימין ונשיא לבני בנימין, אבידן בן גדעוני, וצבאו ופקודיהם 35,400. כל הפקודים למחנה אפרים 100,800, ומאה לצבאותם, ושלישים יסעו. דגל מחנה דן צפונה לצבאותם, ונשיא לבני דן אחי עזר בן עמי שדאי, וצבאו ופקודיהם 62,700, והחונים עליו מטה אשר, ונשיא לבני אשר פגעיאל בן עוכרן, וצבאו ופקודיהם 41,500. ומטה נפתלי ונשיא לבני נפתלי אחירע בן עינן, וצבאו ופקודיהם 53,400. כל הפקודים למחנה דן 100,750,600 לאחרונה יסעו לדגליהם. אלה פקודי בני ישראל לבית אבותם, כל פקודי המחנות לצבאותם 603,550, והלוויים לא הותפקדו בתוך בני ישראל, כאשר ציווה אדוני את משה, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן חנו לדגליהם וכן נסעו איש למשפחותיו על בית אבותיו.